שלום שלום לינה פורמן. שלום. מסע של יציאה לאור, ואנחנו בתוך המפגש השני שלנו ביחד. אם היית בוחרת כמי שמלמדת עברית, עולים חדשים שמגיעים מרוסיה, מגיעים מאוקראינה, ומנסים דרכך להשתלב בתוך הארץ הזאת, היא תרבותית, שפתית, ואת הגשר. את הגשר עם השיטה, עם בית הספר, עם הערכה שתכף נדבר עליה, אבל כדי שיכירו גם אותך. אם את היית בוחרת בחיים שלך רגע שהוא מבחינתך הרגע הכי אוהב בחיים שלך. וואו, אני חושבת שהדרך של מורה היא יהלומים של אהבה, כי אני כל שיעור זה נתינה, וחלק מהאהבה זה נתינה. אז שעבדתי בבית ספר, אהבת הילדים זה משהו שנמצא בפנים ומאוד אהבתי באמת. זה המלאכים הקטנים שהם תאורים ואומנם הם גם נלחמים אחד עם השני, מנסים טוענים, זאת אומרת הם מנסים למצוא דרכים שונים להביע את עצמם, ואני מאוד אהבתי באמת, כמו שאתה אמרת, גשר, אז לילדים קטנים הייתי גשר להבין את עצמם, להסביר בכל סיטואציה, מה כדאי, מה לא כדאי, איך כדאי לנהוג בסיטואציה כזאת, כי נושא של התנהגות הוא לא פחות חשוב מנושא של למידה. נדעו דוגמה, לרגע אחד שהתאהבת מחדש באחד התלמידים שלך, היותר גדולים או היותר פיצקה לך? אני מאוד אוהבת שילדים, אני מלמדת אותם בעצם להביע את עצמם, כן? אז אני מסבירה להם ששפה זו דרך להבא, ואפשר, שפה זה לא רק מילים. העיניים שלנו, ההתנהגות שלנו, הצעירים שלנו, כל זה, זה מביע משהו. שאנחנו כועסים, איזה צייר אנחנו נצייר, שחור, הכל מקומט, כן? ושאנחנו אוהבים, מה נצייר? פרחים, חיוך, שמש. ורוד. נכון, אז כשהתחלתי לדבר עם ילדים קטנים על השפה, הם מבינים הרבה יותר מאשר מבוגרים, כי הם מבינים אותך ברמה שלהם, אבל מצד שני, אני בתור המורה, אני צריכה ללמד אותם לכתוב. ואז השיעור הראשון תמיד, בכיתה א', התחלתי מסימנים. למשל, האם אני יכולה לדבר בלי מילים? וואו, זה מה זה מעניין? מה, אפשר לדבר בלי מילים? זאת אומרת, התנועה שאת עושה היא תנועת הלב. כן. היא בעצם עם האצבעות. נכון. ואז הם מבינים את זה אינטואיטיבית. נכון. הם הרי כותבים כולם באימוג'ים. אבל אני אוהבת שהם הנדלקים, וואו, אפשר לדבר בלי מילים. עכשיו, אני מביאה אותם לשלב הבא. מה אנחנו יכולים להגיד בלי מילים? מתברר שמעט מאוד. המילים נותנים לנו שפע אפשרויות. מה שלא ניתן, לא באצבעות, לא בעיניים, לא בציור, מילים נותנים לנו הרבה מעבר לזה, ואז הם רוצים לכתוב. אבל כדי לכתוב אנחנו צריכים לדעת סימנים, נכון? כן, הם אומרים לי. אז בואו נכיר את הסימן הזה, אתם יודעים שהסימן, וככה אני מתחילה. דווקא נלך עם המילה אהבה. אוקיי. כשאת מלמדת קטנים, ויש ערכה, ויש לך כלים, ויש שיטה, שאת פיתחת בוויטמין C, זה בעצם שיא השיאים, היכולת לקחת את השפה ולטפס איתה תרבותית, לטפס איתה רגשית, לטפס איתה בתקשורת בין אנשים. איך את מלמדת את הקטנים עם הערכה להדהד אהבה, להדהד רגשות? וואו, זה אחד מהשלבים, אחרי שילדים מכירים כבר את האותיות, צלילים של האותיות וניקוד, אני מחלקת בין כולם פנקסים, ואני מבקשת מהם להסתובב בכיתה החופשי ולחפש. אולי יש חבר שביחד אתם תרכיבו מילה. עם האותיות בפנקס שלו? כל אחד מקבל פנקסים. כמובן שמראש אני כבר יודעת איזה מילים הם יכולים לחבר בעזרת הפנקסים האלה, כי פנקס אחד זה אם למשל עבר ה-ח,
והפנקס שני זה רק אוציות, אז יוצא ח, ב, ד, ג, ז, ז, ח, מ, ק, ר. אז הם מגלים את זה, תוך כדי שהם מדבדשים, מסתובבים בכיתה, מחפשים למי יש פנקס שיכול להתאים לעוד שני. זאת אומרת, את בעצם מלמדת אותם את השפה דרך הפונטיקה של הקודים? דרך האותיות, היצורים, התנועות? חייבת, כמובן. הם, קודם כל הם צריכים להבין שזה אותם סימנים. כמו שיראיתי לב, רק שזה לא לב מצויר, זה מצויר את עוד א', ומתחת יש גם איזשהו ציור. אז בינתיים אני מדברת איתה כי זה מדבר על ציורים, ואחר כך לאט לאט אנחנו הופכים את השפה שלנו לשפה של מבוגרים, אנחנו אומרים עוד, אנחנו אומרים ניקוד, אנחנו אומרים שם של ניקוד, קמץ, פתח, חטף, הם כבר יותר פרופסורים, הופכים ליותר אלה שמבינים עניין בציורים האלה, אבל בהתחלה זה ציור, כי באנושות הכל התחיל מציור. התחילו לצייר על הקירות, התחילו לצייר כדי לשים סימנים, התחילו וכל שפה בעצם זה שפה של סימנים. אחר כך אנחנו מפרשים אותם, זאת אומרת, הם צריכים לפענח את הסימנים. וזו השפה שאני מתחילה לדבר עם ילדים, וברגע שהם איתם, הם מתלהבים מפנקסים. הם, קודם כל הם יכולים לקרוא אפילו עברה אחת, ואתה מבין שהילד שמעביר פנקס... זאת אומרת, העברה של הפנקס של התנועות, של העברה מדף לדף? נכון, הוא מכיר את האותיות, הוא הכיר את הצלילים של האותיות. אני נותנת לו פנקס עם עברה אחת, שזה פתח או קבץ, כן? אז מה הוא יודע לעשות? הוא בבית מדפדף את זה, הוא אומר, אמא, קראתי מה? קראתי בא? קראתי דא? זא? כא? לא? מה? נא? הוא עוד לא מבין שזה חלק מהמיל, אבל הוא כבר קורא. יש לו פנקס כמו אצל מבוגרים, הוא מסתובב איתו בבית, אמא מדפדף. זה כיף לראות את זה. וברגע שאני מביאה עוד פנקס בלי אותיות ומראה שאפשר לחבר מילה עם עברה אחד, זה בכלל, הוא פשוט הופך ליוצר מילים. וכשהופך ליוצר מילים, איפה את מרגישה את התגובה הרגשית שלו, את השמחה? הוא מתלהב. קודם כל, ילדים מתלהבים, כי לא שאני אמרתי לו, לך תכתוב על הלוח מילה דג. זה נראה משעמם, כבר דג, אני מראש יודע מה אני הולך לצייר על הלוח. כאן הוא פשוט מגלה, מדבדב, זה בפתאומיות, אבל הוא מביא לזה, הוא חושב שבאופן עצמי ולמובנה ומתלהב, הנה הוא גילה את זה, וזה כן, זה בסדר גמור. אז ככה אנחנו מתחילים ממילה עם עברה אחד, אחר כך עם שתי עברות. עם שלוש עברות, ואחר כך מילה ארוכה מאוד, הכי ארוכה שאפשר, דיו, דיו, ואני, או משהו כזה. ספרי לי, אפרופו דובדבנים, על רגע בחיים שלך, שאת חוצבת בעשר אצבעות את בית הספר, את הערכות למידה, את הפטנט, את החיבור לישראלים, לכל מה שקושר פה, שאת הרגשת שהחיים שלך פה בארץ הם דוב דבנים, שרשת רגע של אהבה, בחיים שלך האישיים, של אמא, שבונה בעשר אצבעות את הכל. זה באמת בעשר אצבעות. אני כל כך הייתי, עוד לא סיפרתי לך את הסיפור, אני כל כך הייתי רוצה להיות ישראלית, שעליתי ארצה, החלטתי שאני משנה שם לעינת. עינת? כן. וואו. כי מה זה אימא? אימא זה רוסיה, אני לא רוסיה, אני ישראלית. אני כל כך רציתי, אני התחתנתי הנישואים הראשונים שלי עם בן אדם, כאילו איש ישראלי, יליד הארץ, מאוד אהבתי את המשפחה שלו, מאוד התלהבתי, וחלק מהתהליך הזיהוי, אני קוראת לזה תהליך זיהוי, כי אני מאוד רציתי להיות ישראלית וחשבתי שאם ישנה שם לעינת, משהו יקרה לי, אבל לא, דווקא אז הייתה לי סתירה בין הזיהוי החיצוני לזיהוי פנימי. כי אי אפשר להתעלם משורשים.
המסורת, השפה, השם. אי אפשר. ובסופו של דבר, אחרי תהליך די קשה, הבנתי שכנראה אני צריכה לעצור, להבין שאני ישראלית, דוברת רוסית, אמנם השם שלי שאימא שלי נתנה, אימא, ואני לא הופכת להיות יותר ישראלית בגלל שהשם שלי פתאום יהיה עינת. לא, הישראליות שלי, שאני מדברת בעברית, אני מלמדת עברית, אני מביאה לתרבות הזאת שאני מאוד אוהבת, החמימות, המשפחתיות, פתיחות, טבעיות, את האנשים שעוד פעם באים מארצות טוטליטריות, הם משטר טוטליטרי, וזה לא מובן מאליו. זה יופי. כרגיל בסיום של כל מפגש, יש תמיד משפט אחד של תובנה שלך. היום סביב הנושא של הערכות לתלמידים היותר צעירים. משפט אחד של תובנה סביב השיטה, הכלי, האהבה. מהי התובנה שלך? אני לא סתם קראתי, יכול להיות שזה יהיה קצת ארוך, אולי תעזור לי לקצר. ויטמין זה משהו שמעשיר את הגוף, אבל מה מעשיר את הנשמה? אנחנו שואפים להישגים, אבל איך להגיע אליהם? סתם לפתוח ספר ולקרוא, זה די משעמם עוד פעם לילדים קטנים. לכן, בשבילי, הלמידה יעילה, היא מתחילה מויזואליות. אתה יודע, אני עכשיו נזכרתי בפתגם הראשון שלי שכתבתי בלוגו הראשון שעשיתי, למידה מעולה מוסיפה טעם לחיים. מקסים. זה ויטמין C ההתחלה. נכון. זה מה שנקרא הדור שהתחיל. ואת אומרת בעצם שויטמין C, הכמיהה ל-C, היכולת באמת דרך השפה, דרך השיטה שאת מביאה, ללמד גם מבוגרים, אבל גם באמצעות הערכות את הילדים, את הדור הבא, היא בעצם יכולה להביא גם לאיזושהי תחושה של הישג של הנשמה, של מימוש, של סיפוק. אדיר, כי ילדים לומדים לקרוא ולכתוב תוך 5 שיעורים בלבד. לקרוא ולכתוב מדהים. בעברית, בעזרת הערכה הזאת. כי ילדים הם כל כך פיקחים, מפותחים, וזה הפוטנציאל אדיר שהוא אינו, הוא אצלנו על המגש הכסף. רק לתת להם, רק להעניק להם, הם שואפים הכל, מה שלא תיתן, אבל זה חייב להיות מעניין להם. ברור לי. ושם את מקבלת את החיבור ואת העיניים שלהם ואת האהבה שלהם. אהבה. בהחלט. אהבת ילדים אצלי זה לנצח. הנה פורמן, עם התובנות, עם הכלים, עם הוויטמין C, עם הערכות לילדים, אנשים שרוצים לבוא ולהירשם לקורסים, להכשרות, לערכות, האם את פותחת בליבך שיצאו איתך קשר דרך הדיגיטל, דרך הטלפון? וואטסאפ הכי נוח. וואטסאפ הכי נוח. כן, הודעה בוואטסאפ, אני מתכתבת, יש לי מזכירה כבר. תענוג. הנה פורמן. תודה רבה. תודה רבה לך.